יופי. אז קודם כל תודה רבה לכל מי שהצטרף, סליחה שאני לא מתייחס עכשיו, אני פשוט אצלול לזה כדי שלא נבזבז זמן. טוב, אז פילם פריווי, תכירו נעים מאוד, זה פלטפורמת הגשה לתחרויות בקולנוע וטלוויזיה, ולא רק, יש פה מיוזיק קונטסט ופוטוגרפי ומלא מלא דברים. וברשותכם, נשאיר רק את האחרים האחרונים שלנו, ונחזור לפה. אוקיי, אז מעולה. אז בגדול, מה שקורה זה ככה. פלטפורמת ההגשה לתחרויות של סרטים בטלוויזיה, ומיוזיק קונטסט וסקרין רייטינג קונטסט, וכל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו בתחום המדיה, יש פה גם תחרויות שמתמקדות בקומרשל, זאת אומרת, בדברים שהם מסחריים. בדברים שהם מסחריים, הנה, אפילו את האמת, אם אני לא טועה, עכשיו נכנסה לנו לפגישה נבית, שהיא מומחית בפילם פריווי גם, היא תספר לנו אחרי זה בסוף, אם יש לה פחות קצת על ההגשה האחרונה שהייתה לה. היי נבית, מה קורה? טוב, אז בואו נתחיל. אז בגדול, קחו בחשבון שלפני שנכנס ה-AI, כל הדבר הזה התחיל בקולנוע. ממש רק קולנוע, זה היה פלטפורמת הגשה, אך ורק לקולנוע. יש פה מישהו בצ'אט אני רואה, מאמר, איינש. ובעצם יש לכם פה גם המון קטגוריות בהתאם למה שאתם מגישים, זאת אומרת, זה יכול להיות אנימיישן, זה יכול להיות דוקימנט, זה יכול להיות אקספרימנטל, גם עם מיוזיק וידאו, אם אתם יוצאים רק קליפים באמצעות AI. עכשיו, איך הדבר הזה עובד? ואנחנו ניקח ממש רגע קייס סטאדי מתוך הקוריאה פילם פסטיבל ששלחתי היום. אז קוריאה פילם פסטיבל. איך הגעתי בכלל לדבר הזה? סתם שתדעו, כל האתר הזה הוא מאוד מאוד פרנדלי, הוא מאוד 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 נגיש למשתמש, אתה פשוט רושם איזה מילה שאתה בעצם רוצה שקשורה להגשה, עכשיו אתם לא בטוחים אפילו איזה קטגוריה, ואתם רוצים רק לרשום אנימיישן, פשוט תמצא לכם את כל מה שקשור לאנימיישן, ואז אחרי זה אתם יכולים לפלטר עוד, אוקיי, אבל עכשיו בעצם מה שאני מגיש זה מיוזיק וידאו שקשור לאנימיישן, ואז פילטר לכם עוד פעם והביא לכם את הדברים. עכשיו, כל פסטיבל זה יכול להיות, זאת אומרת, יש כמה סוגים של פסטיבלים בערך בעולם, בואו נתמקד רגע ב-AI ונניח שעכשיו אתם יוצרי סרטים. אז קודם כל, תמיד אפשר לסדר את זה לפילם פסטיבלס, ואז זה גם מסנן לכם עוד, אבל בואו נגיד שעכשיו הייתי עושה רק AI. ועכשיו אני נחשף להמון פסטיבלים שונים. עכשיו, כל פסטיבל הוא שונה במהות שלו. הוא יכול להיות פסטיבל שהוא שנתי, זאת אומרת שיש הגשות שנצברות עד תאריך מסוים במהלך השנה, ואז מכריזים על מי יתקבל, ויש את האירוע וכל פרופו. או שזה יכול להיות גם פסטיבלים שהם חודשיים, או דו-חודשיים, או דו-שנתיים, זאת אומרת, זה ממש ככה, יש מקומות שעושים פסטיבלים אינטרנטיים, שאומרים, יש לנו מהדורה עונתית. לי בעבר היה פסטיבל שהייתי אומר, אני לא עכשיו עושה כל חודש, ולא פעם בשנה, אני רוצה שהייתה אפשרות לתת יותר במה. אז עשיתי פסטיבל עונתי, עשיתי seasonal festival, זה היה סתיו, אביב, חורף, קיץ, ככה, כל פעם איזה משהו אחר, בהתאם כמובן השנה, וזהו, וככה הייתי נותן, וזה אותו דבר גם פה, יש לכם גם פסטיבלים של חודשיים, גם פסטיבלים של דו-חודשיים, ועונתיים ושנתיים וכו'. זה לא בהכרח גורע מהם, זה כן, זאת אומרת, זה לא גורע מהחודשיים לעומת השנתיים לצורך העניין, זה פשוט במתכונת אחרת. יש פה גם פסטיבלים שקיימים לצורך העניין בקולנוע 10 שנים, הם רק חודשיים, ויש כאלה חדשים שנפתחו שם שנה-שנתיים, אבל הם שנתיים. אז ההגשות, הם כאילו יש לך דדליין מאוד מאוד ארוך, ובגלל זה גם הבחירה לרוב היא קצת יותר הדוקה ויותר קשה, כי יש להם הרבה יותר סרטים לבחור. אז פה אותו דבר גם פה, אז עכשיו אנחנו נכנס לקוריאה AI סינמה. עכשיו, בכל דף, כל חשבון שמי שמעלה את הפרויקטים האלה, זה אותם פסטיבלים בעצמם, הם רוצים להיות קיימים לפילם פריווי, הם רוצים שאנשים יחפשו אותם, ימצאו אותם ויגישו להם. אז יש לכם הרבה מאוד מידע על כל פסטיבל, בכל דף של כל פסטיבל. יש לכם גם את הסוגים של ה-Event Type, זה פילם פסטיבל, גולד זה עניין של הרשמה, זאת אומרת subscription, זה כאילו אם עכשיו לכם יש מנוי גולד, אז אתם יכולים לקבל הנחה בהגשה אצל הפסטיבל הזה, כי גם הוא מ-Event Type גולד, זאת אומרת גם לא יש גולד subscription. כמה זמן הוא רץ, הוא כבר שנתיים, יש לכם פה את הפרטים, למשל הקוריאה, מה ששלחתי היום זה KACF, זה בעצם קוריאה פילם פסטיבל, אוקיי? כאילו, זה כמובן רשת תבות אחרים קצת, אבל סינמה פסטיבל, אוקיי.
יש לכם פה הסבר על כל הדבר הזה. עכשיו, כמו שרשמתי, אם אתם לא מספיק טובים באנגלית, שזה תקין לגמרי, פשוט קחו את זה ל-ChatGPT, אל תנחשו כדי שתהיו לגמרי מודעים לחוקים ולפרסים השונים ולקטגוריות השונות. למשל, פה אני רואה award and prizes, ואני רואה שיש פה פרסים בקטגוריות האלו. זאת אומרת, אפשר להגיש את הקטגוריות האלו. אז יש לכם פה כבר כמה דברים, AI film, AI music video, movie director, מוכרים מתוך הסרטים, זאת אומרת, סרט גם יכול לזכות בכמה פרסים, זה תלוי לכמה קטגוריות הגשתם. screenwriter, film poster, best trailer וכו'. עכשיו, מאוד מאוד חשוב שתקראו ותבינו רגע את הטבע של הפסטיבל הזה שאתם שולחים עליו, זאת אומרת, למה הוא מוקדש, מה הקטע שלו, הוא קשור, הוא רק AI, הוא לא רק AI, יש לו קטגוריות AI, אולי יש לו רק קטגוריות מיוזיק וידאו ב-AI. לרוב, עכשיו, בגלל שאנחנו נכנסים לעידן מטורלל לגמרי, אז אתם תראו יותר ויותר ויותר פסטיבלים של סרטי בינה, שהם רק סרטי בינה, ולכל אחד מהם יש חוקים תאמת שהם די דומים במהות של איך אתם מגישים ואיזה פורמט זה צריך להיות וכו', אבל יכול להיות שיש שם קצת דברים נוספים שונים בהתאם ל-official selection שלהם ואיך זה מסומן. בכל מקרה, כל דבר שקורה מהאתר הזה, אתם מקבלים הודעה על זה גם דרך האתר. זאת אומרת, אם עכשיו נדחיתם מפסטיבל או התקבלתם מפסטיבל או זכיתם מפסטיבל, הכל יהיה מעודכן לכם ב-submissions שלכם, כי זה כאילו מראה לכם למה הגשתם. אז בואו ניקח רגע אותי, אני בעברי אני עדיין עושה, אבל לפני כמה שנים מהסרט שעשיתי היה נקרא המורי, אוקיי? המורי. עכשיו לי יש בסאבמישנס, רגע, אני אעבור אחד אחד ואז אנחנו גם נגיע לסאבמישנס. אז ברוז פסטיבל, כמו שאמרתי, זה מאוד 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 מובן, הדף הזה, יש לכם אשכרה אלפי פילטרים פה, כי אתם יכולים ללכת לטופ 100 וזה פותח לכם את טופ 100, וגם פה אפשר עוד לסנן, כן? זאת אומרת, לא משנה מה אתם פותחים, תמיד אפשר לסנן עוד ועוד ועוד. דוקיומנטרי, סטרינריידר, הור, סייפיי וכו'. וגם פה, למעלה, אם לא בא לכם לחכות לטדליינים רחוקים מדי, או שנייה אתם רוצים לפלטר את זה לפי כמה זמן הפסטיבל הזה קיים, מה entry fees, lowest and highest, כי לרוב יש פסטיבלים שאומרים לכם בואו תגישו אלינו בחינם, ויש כאלה שאומרים לכם בואו תגישו אלינו, עלות הגשה היא ככה וככה, זה יכול להיות $5, זה יכול להיות 10, זה יכול להיות 30, זה יכול להיות גם 40 ו-50, זה נורא תלוי מי הפסטיבל ומה היוקרה שלו. אפילו שיש הרבה מאוד פסטיבלים שפשוט אומרים לכם, כאילו זה המחיר שאנחנו לוקחים, ויכול להיות שהם קיימים חודש גם. אבל שוב, צריך לראות מה הקטע, למה הם לוקחים כל כך הרבה, אולי רשום על זה בדף שלהם וכו'. אז למשל, פה אני יכול לסמן entry fees, כאילו highest ולowest, וזה פשוט ידרג לי את זה. וגם פה אני יכול להמשיך לפלטר, שוב, אני יכול להמשיך לפלטר, אם אני עושה רק קליפים, אז אני רוצה שנייה music videos, אני גם יכול פה לסדר, טוב, אני רוצה שיהיה רק סרטים שיש להם 55, 56 entry, כאילו בין זה לבין זה. זאת אומרת, זה מה שאני מוכן להקדיש, סליחה, בין זה לבין זה. זה כאילו המקסימום שאני יכול להגיע. years running, project run time, למשל, אם אתם לא רוצים שהוא ימצא לכם מראש פסטיבלים, שכאילו המינימום שלהם הוא משהו שאין לכם. אולי עשיתם רק סרט של 3 דקות ופה מבקשים 5 דקות, אין לכם למה לראות את זה. או שכן, אם אתם רוצים בכללי להיות מעורים ואולי תאריכו את הסרט שלכם, אני לא יודע מה. אוקיי, אז דשבורד, זה בעצם קצת מידע כללי מבין כל הדברים שעשיתם וכל מיני notifications שחשובים לזה שלכם, כמו שאתם רואים, כאילו אני בעברי היה לי פה כמה וכמה פרויקטים, ויש כל מיני כאלה שהם award winner, וכל מיני שהם selected ו-rejected בכמויות היסטריות, אז אל תתרגשו מזה, rejected זה רק חלק מהתהליך. אל תשכחו גם שלכל פסטיבל שולחים עשרות, אם לא מאות, בפסטיבלים גדולים באמת, אלפים, בסדר? זה באמת תחרות מאוד מאוד גדולה, עכשיו עם AI עוד יותר, שזה כבר לא אנשים שהלכו ללמוד קולנוע וטלוויזיה, ואנימציה ממש באופן ממסדי או מוסדי, וכאילו עושים סרט קצר ושולחים אותו, וזה באמת, זה יכול להיות גם סרטים שעולים המון המון כסף. עכשיו זה אחרת, עכשיו יש הרבה מאוד אנשים שנכנסו לקהילה של היוצרים של ה-AI, לא בהכרח אומר שכולם קולנוענים, אבל כולם רוצים ליצור, והרבה מהם גם מאתגרים את עצמם ליצור סרטים ומיוזיק וידאוס ודברים, וזה יוצר עוד ועוד עומס על פסטיבלים שפתאום יש כפול 100 אנשים שרוצים להגיש בדרך כלל. אז גם הרבה פעמים יש דרך אגב פסטיבלים שהם לא של AI, אבל הם מאשרים AI. הם נותנים קטגוריה, כמו פסטיבל ירושלים שהיה שנה שעברה.
זה פסטיבל סרטים בינלאומי, שהיה בו גם קטגוריית AI, וזה בסדר, כאילו יש גם פרסים לזה, והכל טוב, גם בתל אביב יש את זה עכשיו, וגם באפוס יש את זה, וכו' וכו'. עכשיו, אתם תראו גם קצת למטה, אתם יכולים תכלס במידה ואתם כאילו רוצים ליצור לעצמכם לורל, טוב, אני אכנס לזה קצת אחרי זה, כי זה כאילו קצת פחות חשוב, אבל לורל זה בעצם, אתם מכירים את הסימן הזה על הסרטים, שזה כאילו עצי זית כזה, של הנה התקבלתי, הסרט הזה היה בפסטיבל הזה, אז כאילו אתם יכולים משהו ככה ליצור לעצמכם משהו. אבל לרוב כשהם מתקבלים לפסטיבל, הם אלה שמספקים את זה, כי זה צריך להיות כאילו עם הלוגו שלהם ופה ופה. אוקיי, אז My Project, פה יש לכם בעצם כל הפרויקטים שאתם מעלים, אוקיי? אתם יכולים להוסיף פרויקטים, אז יש לי פה כל מיני פרויקטים שעשיתי עם הזמן, זה היה לפני הרבה מאוד זמן, כשממש לפני 6 מיליון שנה, זה גם לפני מיליון שנה, זה גם לפני... בסופו של דבר, יש לך הרבה, כאילו יש לך כל מיני פרויקטים, וכאילו אתה יכול להיכנס לכל אחד ולערוך אותו. עכשיו, אתה גם יכול לערוך אותו, לא, זאת האמת יהיה רק מפה, אז למשל עכשיו אני רוצה להסתכל על המורי, קחו בחשבון שיש לכם את הדף הזה, כי גם הרבה פעמים מנהלי פסטיבלים וסוכנים של פסטיבלים שהולכים לחפש סרטים, ולשלוח לכם הזמנות, אפילו שאל תתרגשו מזה, כי כאילו שולחים עליהם על הזמנות, וזה תמיד החלק שלהם צריך לגרום לכם להגיש, כי זה עוד כסף להם. אז, אבל בגדול, כולם יכולים לראות את הדף שלכם, זאת אומרת, זה חשוף לכל האנשים עכשיו הגשתם לפסטיבל, והוא רוצה לראות רגע עבודות קודמות שלכם או משהו, לפני שהוא מאשר אתכם, אפילו שזה בדרך כלל לא נכלל, תדעו לכם, לא נכלל בשיקולים שלהם, לרוב זה באמת נטע אומנותי, זה לא באמת משנה להם אם יהיו לכם סרטים לפני זה או לא, תלוי מי הפסטיבל, שוב, תלוי מי הפסטיבל, A-ליסטים ו-B-ליסטים, זה כבר סיפור אחר, אבל יש דירוגים בפסטיבלים, שוב, אבל עכשיו אני כן חייב להגיד שעם AI, יכול להיות שזה הרבה יותר פרוץ ממה שאני חושב. אז פה אתם בגדול דואגים להעלות את כל הדברים שקשורים לפרויקט שלכם. אתם עושים edit project, כשאתם מוסיפים פרויקט, ואתם ממש ממש ממלאים הכל, זה פילם, זה סקריפט, זה בכלל VR אולי, השם של הסרט, brief synopsis, synopsis זה תקציר קצר, שוב, אתם לא תגלו את הסוף, אתם לרוב תעשו את הגיבור, קונפליקט, מי הרע, מי הטוב, מה המחיר, דברים כאלה מהסוג הזה, רגע שיבינו קצת על מה הסרט מדבר, לפני שהם צוללים לזה. אם לסרט שלכם גם יש כותרת בעברית, שזה הגיוני מאוד, יכול להיות, אז אתם פשוט רושמים, אבל אתם לא רושמים כאילו המורי בעברית, אתם פשוט רושמים את זה איך שנשמע באנגלית. זה כזה מין ג'יבריש מטופש כזה שהם או מפגשים ככה, לא יודע למה, אבל גם אתם לא חייבים להתייחס לזה באמת, במיוחד אם אתם מגישים את זה לפסטיבל בינלאומי, כאילו, זה לא שהם ישימו את השם של הסרט בעברית, שידיף שיהיה להם את התרגום הנכון. אז brief synopsis גם, זה פשוט יש לכם באנגלית ויש לכם בעברית, שזה שוב, לכם יש את האינטרס למלא את זה, זה לא שאתה יבקש מכם ויעשם לכם כוכבית אדומה, לדעתי לא, בטח שלא בפרטים כאלה. וובסייט אם יש לכם אתר, פייסבוק אם יש לכם פייסבוק לדף, ואז submit information זה מידע שלכם, קרדיטס, עכשיו קרדיט זה משהו אחר, כן? אנשים שמגיעים לתעשייה יודעים שכשעובדים באמת בהפקות, אז יש מלא אנשים שנותנים להם קרדיטים, כאילו מכתבים ומפיקים ותאורנים וצלמים וכו', אבל פה זה סוג של one man show. אז תוסיפו את השם שלכם בכל דבר. כאילו, אתם עשיתם את הכל. הם יודעים את זה כבר, כי כאילו זה קטגוריות AI, זה לא מצפים למשהו אחר. כאילו, כשאתם מגישים לקטגוריות AI, עכשיו, בואו, סינמטוגרפר, אתם לא צילמתם, בסדר? אתם ייצרתם תמונה, זה לא אותו דבר, אז זה פשוט אתם יכולים להוריד, ואז לא יהיה קרדיט לדבר הזה. אבל שוב, זה באמת, זה שטויות, זה לא מה שפסטיבל יסתכל עליו, אם לאשר לכם את הסרט או לא, כל הדברים האלה מכירים לגמרי. Specifications, שוב, אם זה שוט, אתם יכולים לסמן גם כאן דברים, זאת אומרת, זה שוט וזה גם אנימיישן. דוקימנטרי, ז'אנר, מאוד חשוב, זה תמיד טוב, זה קומדי, זה דרמה, זה ת'רילר, זה מה. run time, כמה זמן הסרט, מה האורך של הסרט? שוב, 17 דקות במקרה הזה, אם יש לכם סרט של 3 או 5, אתם פשוט תשנו את זה לזה, זה יכול להיות גם, אני תמיד, גם אם זה קצת יותר מעל דרך אגב, כאילו אל תשתגעו את זה יותר מדי, אם זה לא משהו עגול, זה לא משהו משנה, זה לא באמת חשוב למלא את זה. אלא אם כן אתם שולחים סרט שהוא כאילו בדיוק 5 דקות, ולא יודע, יש איזושהי הגבלה מסוימת, אבל בגדול זה לא ממש אקוטי. completion date, מתי הסרט מושלם, production budget, כמה עלה לכם לעשות את הסרט, כן, תתעלמו המספר הזה, זה הזוועה, זה עלה לי מלא כסף הסרט הזה. Country of origin,
ממש פרטים כאילו יבשים, מה השפה של הסרט, איפה צילמתם, aspect ratio, באיזה יחס מסך הסרט, זה 16:9, זה 9:16, זה 2:35, זאת אומרת, יש שוליים. אתם תהיו, כאילו במיוחד אם אתם נכנסים לממלכה הזאת של הגשה של סרטים, אתם חייבים להיות מעורים בזה. אתם גם חייבים לזכור שהמתחרים הם לא, כאילו, יש מתחרים מאוד מאוד טובים, זאת אומרת, יש אנשים שמגיעים מרקע של קולנוע, של שנים מאוד, והם שוחים בחומר, הם מדברים כאילו זוויות, והם מדברים חומרים, והם מדברים שפה וצבעים, זה מה שהם עושים. אז כאילו יש פה תחרות קשה, אז אתם חייבים להיות עונת. גם אם זה אומר שעות ביוטיוב, כאילו אני לא אגיד לכם, אתם ידעו קולנוע, או פרסום, פשוט כאילו תדאגו שכשאתם באמת מגישים למשהו שאתם רוצים להגיש אליו, שיש לכם משהו שהוא כאילו, אי אפשר להסתכל ולהגיד, טוב, זה נראה לא רציני. כאילו, אל תבזבזו פשוט כסף על הדברים האלה, אני אומר. תשבו עם עצמכם, תגידו, טוב, אני אשלם עם זה ואני אשלם. פילם קולר, שוב, אם זה בצבע או שחור לבן, או צבע ושחור לבן. אם זה פרויקט סטודנטים, first time filmmaker, לרוב אתם תרשמו כאן, אם זה סרט ראשון שלכם, אז כן, אם זה לא, אז לא. סקרינינג והווארד זה שוב הסרטים, אתם ממלאים את הסרטים שהתקבלתם וזכיתם בהם, כדי שפסטיבלים אחרים שבודקים אתכם יוכלו לראות. זאת אומרת, איפה הסרט השתתף כבר. Distribution information זה אם יש לכם מפיץ. אם יש לכם מפיץ, אז לסרט שלכם, אז מה טוב, אם לא, אז הלאה. וזהו, ואז בעצם, אתם מעלים את הסרט, זאת אומרת, או בפורמט של עד 10 ג'יגה, או שאתם מצרפים לינק, זה יכול להיות בימי וזה יכול להיות יוטיוב. רצו עם סיסמה, הם אוהבים את זה ככה, כי זה כאילו שומר על זה פרטי, כי גם יש הרבה פעמים שכאילו סרטים, במיוחד פסטיבלים שנתיים, לא אוהבים, זאת אומרת, יש איזשהו עניין בפסטיבלים שתהיו מודעים לזה של בכורות. זה יכול להיות פסטיבלים של הרוב באמת, זה לא יעניין אותם, אוקיי? זה יהיה רשום, דרך אגב, בחוקים שלהם. שזה לא מעניין אותם אם יש בכורה או לא בכורה, אם לא רשום על זה כלום דרך אגב, זה אומר שלא אכפת להם בכלל. אבל יש פסטיבלים מאוד מאוד גדולים בעולם, שכאילו אומרים, אם הסרט הוקרן באיזושהי מסגרת ציבורית לפני זה, בעוד איזשהו פסטיבל אחר, או משהו, תחרות אחרת, לא יודע מה, יכול להיות שלא נקבל אותו. כאילו אם אוהבים את העניין הזה של הבכורות, הסרט הזה, אפילו ששוב ב-AI אנחנו עוד לא שמה, אני רק נותן את זה כאיזושהי אנקדוטה, כי לסרטים זה מאוד שם, אבל יכול מאוד להיות שזה יגיע גם ל-AI. אז פה מעלים את הזה, ואז מעלים גם תמונות, הטריילרים, את התמונות, את הפוסטרים, פוסטר, חבר'ה, כשאתם מגישים סרט, זה סרט לכל דבר ועניין, כאילו באמת, ואל תפחדו כאילו מהתנאי הזה של הזמן, זאת אומרת שעכשיו אתם חייבים ליצור באמת משהו של 4 דקות, וזה כאילו הרבה, או 3 דקות, וכאילו איך זה יתחרה עם סרטים של 10 דקות או 15 דקות, בפסטיבל שלי היה לי עונות שהסרט היה יכול להיות 3 דקות, והוא מצח סרטים של 20 דקות ו-15 דקות ו-10, כאילו חופשי. פשוט היה מבריק. הוא השאיר חותם, יש הרבה מאוד, פשוט כאילו אינדיקציות וכאילו קטגוריות שבוחנים בהם סרטים, אבל האימפקט שלו היה הכי חזק מכולם. אז יש כאילו, אז לא הייתי אומר לכם תעשו עכשיו משהו טוב, זה נורא תלוי בכם, אבל 15 דקות, כי לפעמים הדברים, זה באמת נורא תלוי בסרט, אבל לפעמים הדברים הם דווקא בסיטואציות המורכבות והפשוטות. הארץ נמצא אצלי תיאטרונים, פשוט רגע, תיאטרונים בינוניים, מדהימים שיקשרו אתכם גם מסיבות סוף. סליחה, אתם שומעים אותי דרך אגב כולם? כן, כן. Yes, אוקיי, מעולה. אז יופי, אז מעולה. אז בגדול, הפרויקט פייל זה פה, ואז בסופו של דבר יהיה לכם דף שהוא עומד, ויש בו את כל הפרטים. פוסטר גם, שוב, אנחנו כולנו יכולים ליצור פוסטר בשניות, כאילו לנו בננה פרו פשוט תרשמו לו את המילה פוסטר, והוא כבר ייצור לכם משהו. כאילו, אפשר לעשות הכל, באמת, תעלו לפריים מהסרט שלכם, תגידו לו מה לרשום במילים, שיגרום לזה לראות כמו פוסטר עכשיו, והוא פשוט יעשה את זה. זהו, מאוד פשוט. קצת ביוגרפיה לכם. עכשיו בואו, אם אתם בוגרים למשהו שקשור לקולנוע, אז תרשמו את זה, או לטלוויזיה או לפרסום, או לא משנה מה. אם לא, אתם יכולים שם, שוב, זה לא באמת אקוטי, רק שיראו שאתם כאילו יוצרים ב-AI, אז חבר בקהילות, יוצר ב-AI, לעסקים, לפרטיים וכל.
ואם שוב, אם יש לכם מה לרשום שקשור ללימודים, אז מה טוב, אבל גם לא רציני מאוד. Director statement לרוב מתייחס לאיזשהו, זה כמו כזה, אני מאמין שלכם כיוצרים, בסדר? אתם יכולים לייחס את זה לסרט שהגשתם, אתם יכולים לעשות איזשהו מיקס, כאילו לדבר על זה קצת, ואז להגיד איך זה קשור לפזון שלכם כיוצרים, מה אתם מנסים להעביר, מה חשוב לכם שאתם עובדים. אתם מרדניים יותר, אתם אוהבים לדבר ברגשות, על משפחה, על מסורת, על מה, כאילו איפה אתם יושבים, אם משהו חשוב לכם בצילום, אתם אוהבים ליצור סרטים שגורמים לצופה לעצור ולבכות, או לעצור ולהגיד איזה עולם יפה, או איך אתם משתמשים בעדשות, מה, כל הדברים האלה שלכם, אם יש לכם דברים חשובים, שמכווינים אתכם כיוצרים, זה המקום לרשום את זה. בסוף, פרויקט נראה ככה, יש בו את הסרט, יש בו את הטריילר, את התמונות, את אני מאמין והכל, ומפה אתם כבר הולכים להגיש, אז בואו נגיד, עכשיו יש את קוריאה פילם פסטיבל, אני רואה פה את הקטגוריות, כאילו categories and fees, אז בואו נגיד למשל, עכשיו אנחנו ב-early deadline, אם אני לא טועה, נכון, ה-early deadline, בואו נראה, כן, early deadline, אז בעצם עד ל-6 בינואר זה ה-early, ואז יש לי עוד deadline ברגולר, שהוא האחרון, דרך אגב, ואז notification date ב-15. זאת אומרת, ב-15 אתם מקבלים תשובה. אז פה אני יכול להגיש לכל קטגוריה בנפרד, בסדר? זאת אומרת, אין משהו שאומר, תגישו לכל הקטגוריות ביחד במקרה הזה. זה אומר שאם עכשיו אתה רוצה להגיש לפילם, שגם לא, יש לה דברים שקשורים לפילם, זאת אומרת, ל-all AI films not presented in English, זה צריך להיות עם טוביות בזה. צריך להבין קצת יותר אם יש להם איזה שהם, לקרוא ולהבין קצת יותר אם יש להם דברים שקשורים, אם יש להם איזה שהם מאוד תנאים, לאיך הסרט צריך להיות, מה האורך שלו וכו' וכו' וכו'. בואו נראה. ושוב, כאילו כל מי שמגיש יעלה לו עכשיו 20, אם יש לכם מנוי של גול, אז יעלה לכם 15, בסדר? AI Movie Director, שגם זה משהו שאפשר להגיש אליו, Animation Short, Commercial Films, עכשיו, additionally one grand prize, הם רושמים, Best of the Festival, זה מכל הסרטים שמוגשים, זאת אומרת, מכל הקטגוריות כולם, כי כאילו בהכרח, יכול להיות שמישהו יגיש ל-AI Film, אבל אז מישהו יגיש ל-Animation Short, או אפילו AI Commercial Film, והאימפקט היה כל כך היסטרי, כאילו, הרגשתם שראיתם משהו שהוא clearly המנצח שלו, כשופטים, שוב, יש הרבה דברים שנכנסים כאילו לפקטור שאתה שופט, אבל אתה רואה משהו שהוא באמת באמת יוצא דופן, אז זה נשאר איתך. אז יכול גם להיות שכאילו סרטים מקטגוריות אחרות, אין דווקא אלה שיזכו מ-Best of the Festival, ואז יש כאילו cash prize של $1,000. עכשיו, קצת לפני שאני, כי בתכלס, כאילו, האתר, שוב, זה צריך להיכנס אליו רגע, לבחון אותו, להבין אותו, שנייה להיכנס לדברים, ללחוץ ולהרגיש את זה בעצמכם, אבל שנייה רגע לדבר על המומחים היותר מקצועיים. כשאתם עורכים סרט, זה לא יהיה בהכרח דרך אגב גם פה, זה יכול להיות בעוד דברים אחרים. זאת אומרת, יש פסטיבלים שאתם לא מוגשים להם דרך פילם פריווי, למשל פסטיבל תל אביב, אין, הוא לא בפילם פריווי, אם אני לא טועה, אין הגשות מפה. אולי יש, אני צריך לבדוק, או לדעתי לא. אז הם אומרים, תגישו אצלנו באתר, ובאתר יש פעמים שמבקשים לך הצהרת כוונות שלך כיוצר, סינופסיס, שהוא לא רק קצר, יכול להיות שהוא גם ארוך, עד איזושהי, לא יודע, 500 מילים, או עונה רפואה, והצהרת כוונות. עכשיו, הצהרת כוונות, כאילו, תרשמו את זה, כדי יעזור לכם אחרי זה, כי אתם אולי לא בטוח זה בכלל יעזור לכם גם דרך אגב, כשאתם עובדים על פרסומות, יש פה איזשהו עניין של חזון כשאתם עושים משהו, ולמה, ואיך, אז היינו גם פה. סינופסיס זה תקציר, בסדר? שלעצמו, יש אפשרות, תמיד יש אפשרות לשלוח תקציר שהוא התחלה נמצא בסוף, אבל אז אתם מגלים את הסוף, ואז מה שנכון יותר לעשות בסרטים, במיוחד בהגשות, כדי לא לגלות מה קורה בסוף, זה לחשוב משהו שהוא קצת יותר שיווקי, אבל הוא לא עכשיו למכור לכם קולה, בסדר? זה פשוט כאילו כזה שאומר את ההתחלה, את האמצע, מציג רגע את הדמות הראשית, מה הקונפליקט שלה, מה המחיר שלה אם היא תפסיד, מי האנטגוניסט, כאילו מי הרע, אם יש רע. ברגע שנייה לתת איזשהו תקציר, הסרט מדבר על, או הסרט נפתח או ענה מה, יש כל מיני, תראו באינטרנט, והצהרת כוונות, שהצהרת כוונות זה מאוד מאוד חשוב, כי בזה באמת תרשמו לכם, זה לרוב מתחלק, כאילו הטריק הוא שנייה לחלק את זה ל3 קטגוריות, שהן בעצם
מי, למה ואיך. המי מתייחס בעצם למי אתם ואיך הסיפור קשור אליכם. אוקיי? זאת אומרת, איפה החיבור הרגשי שלכם עם הפרויקט שבחרתם לעשות? דרך אגב, גם הפרויקט רחוק מכם שנות אור, יש משהו שמראש, אם תבינו טוב עם עצמכם, יש משהו שמראש אמר לכם, תעשו על הפרויקט הזה. תגששו שם, תבינו מה הקשר. אתה יודע, זה יכול להיות קשר רגשי, זה יכול להיות קשר של עושה איזשהו טריגר, זה יכול להיות כל מיני דברים. זה גם יכול להיות סתם משהו שמסמן בשבילכם משהו חיובי, זה לא משנה. העיקר שנבין שנייה מה הקשר של הסרט אליכם, ברמה הרגשית, השחקנית, האומנותית. למה? למה אתם רוצים לעשות את הסרט הזה? איפה הוא פוגש את העולם, פוגש אתכם, מה המסר שלו? כאילו, האם הוא בא לשנות משהו? או לא בא לשנות? הוא בא לתת חוויה, לא משנה מה, זאת אומרת, צריך לתת איזשהו למה רגע. כי בסופו של דבר הם בוחרים, זה לא שעכשיו הם באים לשים לכם כסף, כן? אבל הם בוחרים שנייה, יכול להיות שאתם תשאלו על זה, דרך אגב, כאילו לא בטוח שאתם תקבלו להגיש הצהרת כוונות. לרוב זה יהיה מדובר על הסרט, אז אתם תרשמו בדיוק על הסרט. ואיך? זאת אומרת, איך פעלתם כשיצרתם את הסרט? מה היה חשוב לכם בצבעים, מה היה חשוב לכם בפלטה, מה היה חשוב לכם בצילום? לא משהו שהוא גדול מדי, זה פשוט שנייה להבין אתכם, אז יכול להיות 3 שורות על זה, 3 שורות על זה, ואיזושהי נגיעה קטנה על התהליך עבודה. ויותר חשוב להבין רגע איך הסרט הזה קשור אליכם. אני חושב שזהו בגדול, כאילו, אני ממשיך לשלוח לכם תחרויות, שכאילו אפשר לגשת גם דרך פילם פריווי וגם לא דרך פילם פריווי. למשל, אני בספק שהתחרות של גוגל הייתה פה, לדעתי היא לא הייתה פה. לא שיש להם צורך, הם גוגל. אבל יש באמת הרבה מאוד דברים, זאת אומרת, הרבה מאוד ללמוד על האתר הזה, וגם על בכלל, מה הפסטיבלים של סרטים כאילו רוצים לראות כשאתם הולכים לכיוון הזה. אבל דרך אגב, וזה כבר שנייה לשים את הפלטפורמה רגע בצד. לכם זה תמיד טוב. תחשבו שעכשיו הכנתם פרסומת, ושלחתם אותה, אז זכיתם לפסטיבל ל-commercial AI film, כאילו ב-commercial category. זה אדיר לכם כפרסום. כאילו מסחרית זה אדיר לכם. כי קודם כל עבדתם מאוד מאוד קשה על פרסומת, שהתקבלה וזכתה, אמן אינשאללה, אבל גם אם לא התקבלה, וזה משהו שאתם יכולים להציג אותו, ואנשים, זה מצית את האלגוריתמים של הפייסבוק, של האינסטגרם, כי אנשים עושים לכם לייקים פתאום, ותגובות, ווואו, כל הכבוד, וזה מגיע, וזה מגיע, וזה מגיע. ובכלל, זה שם לכם במקום אחר, אתם התקבלתם עכשיו, שוב, המוסר, אני חושב שהמסר שלי, שתקראו הביתה מפה, זה שזה גם לא רק בעולם הסרטים, זה גם בעולם המסחרי. יש הרבה מאוד לא, אבל כן שווה את כל המאמץ. אז אל תוותרו, ואם יש לכם שאלות, זה הזמן. איך הייתי? הכל בסדר? אהלן. רציתי לשאול אותך, אני קצת התחלתי להתעסק שם, וראיתי שיש שם משהו שלא הכרתי קודם, של סטייג' 32. מה... בפילם פסטיבל? לא, לא. זה איזושהי פלטפורמה שהיא ייעודית לאזור חיוג הזה של פילם TV פרודקשן. אז זהו, פשוט אני התחלתי למלא את הפרופיל, ויש לי את כל שאר הסושיאל לינקס, ואני כזה כותב, רגע, מה זה סטייג' 32? חשבתי אולי אתה יודע? לא, אני רואה שזה, ממה שאני רואה באינטרנט, זה כאילו Global Entertainment Industry, וזה גם משהו שקשור לקריאייטיב, זאת אומרת, צריך קצת לטול לזה יותר, אבל זה נראה לי משהו לימודי, אני רואה פה שרשום 3,000 plus hours of training, אז כאילו בטח יש פה, אני אפילו רואה פה את שיר ההס באתר שלהם, איזה קטע, איזה כבוד. כן, כן, נראה מעניין. כן, נראה בסדר גמור, נכון, נכון. מה רציתי לשאול אותך? יש פה גם עוד מישהו נראה לי שרצה לשאול איזה שאלה? נבית, איפה? תגידי, את לא רוצה לחלוק מהחוויה שלך כמגישה מגישית?
אני פה. את פה? אז יאללה, אז שתפי אותנו. אני נביא, פה שלושה תכירו, מסכים חבר'ה. במקביל. היא יוצרת יאי מהמניין. אני אנימטורית, סליחה, אני אנימטורית 18 שנה, שלא רבה עם ה-AI, קיבלה אותו בזרועות פתוחות ובאהבה. מה שנקרא, זה בא לשדרג אותנו האמנים, לא להילחם בנו ולא להתחרות בנו. זה רק בא לשדרג אותנו, אם אנחנו יודעים להשתמש בזה נכון, ובצורה קריאטיבית, זה לא יהרוס את העולם. זה יתקן את העולם. כן, לא, גם נביתי מגיעה מעולם של יצירה עוד הרבה לפני ה-AI, ולכן היא מדברת את השפה של איך בונים, איך מתייחסים בכלל לעשייה כבמאים משחררים על כל מחלקה, ממש ככה, שנוגעים בכל מחלקה כשעושים הפקה של משהו. כי במאי אתה אחראי על הצבעים ועל הצילום ועל המשחק, ועל המוזיקה, ועל הכל, על הכל, על הכל, על הכל, זה הבמאי, זה החזון שלו. וזה כאילו אשכרה שם אתכם שם, זה מה שמבדיל אתכם מאנשים אחרים. נכון, אנחנו הפכנו לאלוהים כאלה, לשליחים של אלוהים כאלה קטנים, אז אני אומרת, יש לנו כוח עכשיו, כוח על בידיים. בואו נשפר איתו את העולם המחורבן הזה, כאילו. כן, נכון. יש פה דרך אגב עוד אנשים עם שאלות, משהו שלא הבנתם לגבי הפלטפורמה, לגבי ההגשה. אני תמיד זמין לשאלות, זה אתם יודעים בפרטי, אולי אפילו, לא יודע אם זה יהיה לכם רלוונטי, אבל אולי נעשה עוד איזשהו זום בקרוב על... דברים שמאוד עניין אותי, זה דווקא משהו שאתה כן נגעת בו, אבל הנושא של אקסקלוסיביות של בכורות, הכוונה? כן. שוב, תראה, אני מאמין שב-AI, תראה, זה נורא תלוי בפסטיבל. בסדר? זה נורא תלוי בפסטיבל. אני מאמין לעצמי שאם אתה תגיש סרט בפסטיבל ירושלים, שכבר השתתף בתחרות AI אחרת, יכול מאוד להיות שיגידו לך, אנחנו רוצים סרט עם בחורה. אבל זה משהו שצריך לשאול אותנו לפני זה, במיוחד עם AI. כי יכול מאוד להיות שיגידו, אנחנו לא שם עדיין, כאילו, תשלח פשוט, זה לא משנה, כאילו אם הסרט מספיק טוב, אז הוא יתקבל, זה לא אכפת לנו. זה לא, בסרטים זה, אתה יודע, זה יוקרה מסוג אחר. כן, ברור. אבל זה אירוע חדש, אז מעניין אם כבר יש משהו ש... כן, כי כאילו גם אם הסתבעת על פסטיבל אחר, זה לא, גם אם עכשיו הייתי פסטיבל עולמי, לא בטוח שזה היה מפריע לי, זה פשוט, אם העבודה באמת יוצאת דופן, אז יש לו מקום בפסטיבל. יכול מאוד להיות שאני אעשה עוד איזשהו זום קצר בקרוב, אבל אם זה יעניין אתכם על יצירה של פוסטר, זה נשמע לי די פשוט, ברמת הרעיון, כאילו עכשיו שיש ננו בננה, לא ראיתי לכם, זה פשוט נשמע נורא פשוט. וזהו נראה לי. אליאור, מה איתך? אני מקשיב ונהנה. טוב, יופי, אז חברים עוד שאלות לפני שאנחנו מסיימים את הכיף קיופק שלנו לערב? לא, תודה רבה. יאללה. שאלה. תגיד, כן. מה עושים עם האנטישמיות? זה כמו שככה משתמשים האירוויזיון, המדינות ששונאות אותנו, שמתי לב שמדינות כמו, שאוהבות אותנו במרכאות, זה נכון. הן יכולות להחרים, איך מסתירים את היותנו ישראלים בשביל לסבר אותם? אי אפשר, כשאתה מלא את הפרטים של ה-country of origin, אולי שמה, בגדול. כן, אולי שמה, תרשמי יוגוסלביה. חוטית, נרשום חוטית. חוטית. אבל תשמעו, זה משהו שיכול לקרות, כאילו, אני לא יודע, בגדול. זה נורא תלוי מהמרגלים. זה פסטיבלים אינטרנטיים, כאילו, אלא אם כן זה משהו פיזי, אבל גם אז, כאילו, הכל בסדר. אומנות זה אומנות, הם מנסים את זה תמיד להיות מעל זה. מנסים, לא תמיד מצליח, אבל מנסים. יש, ולהתמקד איפה שאפשר. בדיוק, אני כן ממליץ לכם, אם אתם תצליחו להגיש לפסטיבל של אפוס, מאוד מאוד מגניב, זה פסטיבל של תרבות ואומנות, ויש להם 3 סוגים שונות של קטגוריות, גם סרטים קצרים, אבל הקטגוריה שלהם היא ארוכה לסרטים קצרים, והשירה והיומן העירוני הם יותר קצרים, ויכול להיות דווקא מגניב, כאילו, יכול להיות מגניב להגיש לשם, וגם לתל אביב, פסטיבל הסטודנטים בתל אביב זה פסטיבל טוב כשלעצמו, לקולנוע גם.
אבל צריך להיות סטודנט, וצריך להיות רשום כסטודנט איפשהו, לא? לא, אתה לא צריך להיות רשום לסטודנט, אתה צריך להיות רשום, לכאורה, נראה שאחד מהתנאים שלנו זה שאתה צריך להיות 5 שנים בטווח של סיום לימודים. הבנתי, אנחנו 5 שנים הרבה אחרי. כן, לא, אני כן אגיד לך ששלחתי להם מייל על זה, והם בודקים, היא אמרה שהם יבדקו את זה עוד פעם, וכאילו יעדכנו אותי, כי אמרתי להם, זה כאילו, זה דבילי ברמות, אנחנו, כאילו, יש מלא אנשים שרוצים להגיש, והם לא יכולים, כי הם עברו את סף הגיל הדבילי שלכם, כאילו, זה דבילי. וזה באמת פסטיבל שבכל הקטגוריות אתה חייב להיות מקושר באיזשהו, איכשהו לתל אביב, או שלא. אתה מדבר איתי על אפוס? כן. וצריך להגיד תל אביב. יכול מאוד להיות שכן, יכול להיות שביומן עירוני כן, בשירה לא נשמע, שזה צריך להיות קשור לתל אביב. וגם לא בסרטים קצרים רגילים, כאילו, שגם שם אפשר להגיש כאילו בסרט של AI, הוא פשוט צריך להיות ארוך. כאילו, לדעתי אצלם זה כאילו מינימום 10 דקות לסרט. כאילו, אם אתה עושה 10 דקות סרט AI, אני מוריד בפניך את הכובע, כאילו, שברת פה שיא, לא, ויצרת איזשהו סטנדרט, כאילו, גם יש הרבה אנשים דרך אגב שעושים את זה בעולם, כי ליצור 10 דקות, זה קשה, אבל זה מראה שזה אפשרי. זהו. אני אחפש את הסרט שזכה בפסטיבל אצלי לפני כמה זמן, 3 דקות, בסדר? שפשוט ישנו את הצורה שבה אתם רואים סרטים קצרים. ואתם תבינו שהדברים האלה באמת אפשריים, גם בדקה אפשר לשנות לבן אדם את החיים. זה עניין של איזה קטגוריה אתם מוכרים, ומה בא לכם לשים, וגם תאתגרו את עצמכם, כאילו, אחרת לא תבלטו פשוט. זהו חברים, אז שיהיה לנו לילה טוב, אני יוצא גם את ההקלטה מהפגישה הזאת ונשלח לכל מי שלא היה. אם אתם מגישים לבלדי, אז שיהיה לכם בהצלחה, זה לדעתי עוד שבוע נסגר כבר, אז עכשיו זה הזמן. קלינג נשמע מאוד מגניב למי שמתעניין. מה עוד? זהו, עוד כמה מיני פסטיבלים, תסתכלו בפילם פרי-ווי. אני גם אשלח כל מיני דברים שאני שם עליהם את העין, נגיד הזה, השני גם לא, נשמע לא רע, כאילו לקבל פרס של איזה 1,000 USDT, זה לא אסון. מה, זה לא המיליון שלנו מתחילת השיחה? זה, כן, אתה יודע, גם 1,000 USDT, אם תשמע, לא, האמת USDT לעולם לא יגדל, זה כאילו רק אם הדולר יעלה לך. אם זה היה נגיד ביטקוין, זה היה דווקא יכול להיות מעניין יותר. אבל יאללה, טוב, אז שיהיה לכם שבוע טוב, ואני זמין לכל שאלה שתרצו. תודה רבה.